שלום לכם, איך אוכל לעזור? אהלן אחי, אני לא מצליח לעוף כבר שבוע. באמת? ולא טיפלת בזה? איך אטפל? ראית את המחירים? הכל אבוד, עזוב. מה אתה צוחק? למה אתה יותר טוב? קודם תעדכן תוכנה. מה אמרת? מה אמרת? מה אמרת? הנה עוד פעם הוא נתקע. היי חברים, לא לריב. בשביל מה יש את זוהר מחשבים וגאדג'טים? אני אבדוק אתכם ללא עלות. מה באמת? תוכל לבדוק גם אותי? נראה לי שחסר לי זיכרון. לא זוכר. כמובן, הבדיקה היא חינם. וואו, איזה גבר אתה. רגע, תגיד, אתה מבין גם במכוניות על שלט? חבר שלי צריך תיקון והוא לא יכל להגיע. קל. אנחנו בזוהר מחשבים וגאדג'טים עוסקים בכל מה שקשור בתוכנה, מחשבים ותיקונים. ותגיד לחבר שלך שהוא יכול לרכוש כל דבר דרך האתר. טוב, אז מי רוצה להיות ראשון? מה זה מי? אני ראשון. אני הייתי פה קודם, אני קודם. אני ראשון, אני זוז, אני אני קודם. קודם.